עם הילדים. מהמם, מהמם. צילמתי לפני, צילמתי אחרי, ונעלה את זה גם ליוטיוב. ברור. כמו שראית. נכון, אני ראיתי אתמול את הסרטון שלך, לא האמנתי שזה יכול להיות. אין? דבר כזה. אמרת בטח זה שחקנים וזה מה? כן, חשבתי שזה סתם. באמת? כן, בעלי אתמול אמר, מחר הבן אדם הזה צריך להגיע אלינו ולעשות כאילו, אמרתי, בוא תראה את הסרט, עם המבוגר הזה, איש המבוגר יש. נכון, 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 יש מבוגר. אז אני אמרתי, לא נכון, זה לא יכול להיות. אמר, כן, כן, זה יכול. ועכשיו פתאום את באה, את רואה אותי, היית בשוק. אז למה לא ביקשת... הוא אמר שהוא דיבר איתך והוא חשב שאתה... ואני מצלם את עצמי עכשיו. כן, תצלם. אני אוהב לצלם את עצמי. שאני מה? בקול שלך שאתה צעיר. אוקיי. אמר שבקול שלך שאתה צעיר. כי חשבתי, אולי בן אדם עם הוותק, עם הניסיון יכול לעשות דבר כזה. יפה. כן. ופה חיזקנו הכי חשוב. האמת לא הייתה לנו נזילה מי יודע מה מהסרט לא, הזה. לא, אבל ראיתי מים קצת. כן, ממש קצת. טפטף. משהו כזה. טפטף קצת. יפה מאוד. אתה מרוצה?